שלום לכל הצופים המטומטמים שלנו לעבוד משחק של מיינקראפט. משחק מאוד מטומטם, כמו שכולם יודעים. זה המחשב החדש שלי, מיקרופון חדש, הכל חדש, הכל חדש בחיים. עוד פעם בספר, וזה חרא. בואי נשחק בסקייוורס. נשארו. שלום לך. שלום. שלום. Hub. Click here to go the up server. אמא שלך. אללה אכבר. כתותם. מצפה. 4, 3, 2, 4, 1, נוב. לא, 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 לא. יכולים עכשיו, יכולים. ده شيء مفقير يعني واحد زازني خرا حرا وش وحد كوشي كوش كوشي كوشي ليه بتغلب اي فكر قدام بيج هاي لعبة ما كوري تم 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 كلب بن يشوع أبنيم بشوي بشوفنيم بشوي سلادات تنيه يمزنيات أخيت أفوت بعالم حيت أفوت بعالم حيت أفوت بارد شلاش مشاكل حر زنيوت كيت بتبتم لا قاعدة كده زي هطبم تم با مش مر نج لغة زي ما با حرت نج لغة زي نجي يا نحصل مش عارف ساكت خيل ايش دايم خال اخشاب لا بلا كان خد سبان ولا احلي ها تعال اقفك يا ستيف مفقر يوم تحرحت الأفخنة ستيفي تعالي يا جاي تعالي يا جاي إزاي جاي يا جاي تداس في سقف لاجينكس كيف لحبه ودخل بلها دب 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 هتمشي لا شربة حماشة شبه الدبة هي مساك أحب شمين بولام لما كيرت بحلال ما بش لو متيوتو مية متيوتو بحلال متيوتو كوكي شلكتينوك أغفي تجي تلوم إني كلهم نقد عظيم واجتمعت بنودي شي السيخ ده توب هني كنسي لو نام هنا الشمس شغلت لماتا الشمس بتبتمت ما what the fuck لا يش صحتي لا حيبو قلبه تموتي قلبه تموتي يا رجالتي بيككس اي تشوف كل كاخ وجه خاتم تشوف كل كاخ وقوتي بيككس الكازين نوب يوم الصيف what the fuck التخكيت تفيول الكيت تبي الكيت نقول دماغك تبي الكيت يلا 15
אללה אכבר. אני סגור פה בכלוב. יש פה הרבה כלובים. what the fuck. 104 פלוט. 2, 1. ביי ביי. חרא דברים. מי המציא אותם? לא תמציאו אותם. לא, לא צריך את זה. לא, בעצם צריך את זה. צריך גם את זה. לא, את כוס אמא שלהם. את זה ואת זה ואת זה ואת זה ואת זה ואת זה ואת זה. את זה ואת זה ואת זה. מסדר לנו את הקקי שלי. קקי גדול, במיוחד שלי. נראה כמו אגרול. קקי גדול, נראה כמו אגרול. נראה כמו אגרול, הקקי הגדול. איי איי, לאיזה זמנים הגענו. לחד לחצוב, זמנים קשים. יאו. 1. טוב, נחזור אליכם שיהיה לי צ'סט פלייט, או שיהיה לי חרב. טוב, חזרנו, והנה אני כאן, דברים מהממים מאוד. בוא נחית קוף ערבים. עוד פעם, אין לי כלום נגד ערבים. לא, אני עם רמה אחת. נראה כמו... what the fuck. אני בינתיים חשפתי לי ואף אחד לא תקף אותי, כי אני ממש OP במיינקראפט. בוא נעשה את הטים. נכתוב לו משהו יפה כזה. משהו. I'm come. טים. נו, טים. מה דפקה, טים. הנה הוא בא אלינו. נהרוג אותו עוד מעט. נהרוג אותו כי אנחנו יפים והוא לא. נבוא אליו ואם הוא יהרוג אותנו נפרק לו את הצורה. לא לבוא. לא להרוג. טים. יש לי פה יקקה, בוא מקד, בוא. I need you, קסדה. הוא הרג אותי! אני כזה נוב. לא, זה לא קורה לי. לא קורה. I'm going to hub, motherfucker. ניצחון ממש לא פייר. אי צבעים, מה קורה? לא פייר. TNT, הולכים עכשיו לארץ הדפוקים. כי אנחנו ממש דפוקים. אלוהו אכבר. fuck you. הגרלה, אדום וכחול, מה שיצא. אז, יפי. כל הכבוד לי. I'm going to מטר. אני עובד לי מלא לאגים כמו שאתם רואים. 50-60 FPS זה לא טוב, ממש לא טוב. צריך להיות 100-120. מה מינימום? במחת היה לי 5000 FPS. 5000. וויגה ג'סטין וויגה עובד, לא יודעת המשך.
מה איחרתת? כי לא יודע את ההמשך. חללה, תראה לו, לוף, לוף. אוכלים פה לוף, מי תימני? רק אתה, מי ערבי? רק אתה, מי? לך מפה, אחד כלב. פוגע בי. Wait, what you doing, a big fat butt? Wiggle, wiggle, wiggle. עוד פעם, לגים, לגים, לגים. לא רוצה גם לגים. לגים, לגים, לגים. לגים, לגים, לגים. לגים, לגים, לגים. לגים, לגים, לגים. אתה מת, לך תמות. בום, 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 בום. בום, תמות. איך אני קופץ את זה? לא יודע. קפצתי עכשיו, וזה נראה כמו קקי. לא, לא, לא. שיר מטומטם. לא, לא, לא. שיר מאוד מטומטם. לא, לא, לא. לא. מאוד. לא, לא, לא. אני אוכל לגרול, כי זה בבא. וגה, וגה, וגה. טו, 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 טו. ג'סטין וגה. טו, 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 טו. לא יודע, תמשיך. וגה, וגה, וגה. טו, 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 טו. הוואי, הו. אני אפרק עם הקוף, לא יודע לפיר. הרבה לא יודע. סתכלו איך הוא מת, עכשיו מת. בום, בום, בום. בום, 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 בום. עדי. נו, היי, ביי. בלה, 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 בלה. בולה, בולה, בו, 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 בו. בולה, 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 בו, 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 בו. בולה, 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 בו, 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 בו. כי זה מה שבא לי. בו, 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 בו. מי שלא יודע שיר, לא יודע לשיר. אני מיקרופון גדול. בו, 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 בו. תרחיק את המיקרופון. בו, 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 בו. אני מרחיק את המיקרופון. אני יודע שאני מטומטם, זה בסדר, לא ראיתי ככה. זה בסדר. סתמו את הפה. שקט, אני חוצב לי פה עצים בשביל לחסום להם את הביצים. סתם, לא, ממש לא. אני לא גזען, ממש לא גזען. אני לא אוהב ערבי. סתם אני אוהב ערבי, הם חמודים מאוד. ממש לא. What you doing, a big fat butt? רגע, חסמנו פה את הקקה פו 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 פו, חסמנו קקה פו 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 פו, עשינו קקה פו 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 פו. פוק מי פוק פוק. מה עשיתי? what the fuck. חוטפים פה עצים, כאן חוטפים פה ושם קצת פה והולכים פה ולה לה לה. Well, what to do in a big fat butt? Wake up, do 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 do. Wake up, do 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 do. Wake up, do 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 do. Just wake up, do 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 do. يا كان راش do do do. لا ما نسي فك بي. هذا ما زال هذا ما زلت. Wiggle, do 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 do. Just wiggle, do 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 do. Wiggle, do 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 do. A pitch, bing, bong, bongo. אני חוצב פה שלא ייכנסו, אני חוצב פה שלא ינסו, אני חוצב פה שאף אחד לא. דם.
אני ממש לא יודע לשיר. לא יודע, מחרטט מילים שלא יודע. טוב, אני לא יודע לרפרפ, כי זה לא טוב לי בנשמה. לא, לא, לא. אני סיכוי שאף אחד ייכנס עכשיו. אני חוסם לו פה את הבית, חוסם לו שקט, דייה, יאללה, נראה אותו יוצא, וואט? מי עשה את זה פה? לא! נוב מסריח, פשוט וקל, נוב מסריח. פרקו לנו את הקקי, פרקו לנו את הפקי. בואו נראה אותם עכשיו שאני קופץ לכאן. איי! איזה נוב אני. אם פעם ראיתם איזה נוב כמוני, תכתבו. ישר תכתבו. וזה יהיה ברור שלא ראיתם נוב כמוני, כי אני נוב מסריח גדול מאוד. גדול. אני הרב של הבנים של הנובים. אני הרבן של הנובים. אני הרבן שלהם. אם אני עכשיו נופל על נוב עולמי, אני נוב עולמי. כרגיל נפלתי. ידעתי שעשו את זה בסוף. בום. פרקו לנו את הנקסוס עכשיו. Oh, what you doing, a big fuck, but wake up. Just to be a wake up. Fuck on with the damage. כולם ללכת להרוג אותם, הם סתם דפוקים באומי תימן. מלמטה מטומטמים, זוזו. למטה מפגרים. Oh, what to do in the big fufflets. Hacker. הקרים לא יפים, הם ממש דפוקים בחיים שלהם. פום. זה הסרטון הכי לא טוב שיצרתי בעולם. ממש לא יודע לשיר, אני ממש what the fuck. חשבתי שאני הולך לפרקור. אני פרקוריסט. איזה פרקוריסט? נוב מסריח, נוב גדול. קט PvP 5 שניות ואני אלך מפה. רק נכנסתי, אני מת? אלוהים ישמור! במכות. אני יותר טוב. רוצה את זה? לא תקבל. מת, לא מת, אתה לא מת, אני רוצה שתמות. כל אבו כלבים, לא יודעים לשחק. תודה סוף סוף. פעם אחת, לא רוצה למות, רוצה להתעלף. אני אטלף, אני אטלף. רגע, למה הוא לא קופץ? הוא ממש טיפס, הוא קופץ, לוץ, הוא ממש קפלוץ. פה כבר מכות, אני יודע. בדרך שלי כאן מזכירה לי כמה אני מצלם, אני לא ישמור, מה, אני לא יודע על מה אני חמור? אני ישמור. נו. סוף! מכת
על תפוח ולץ לתימן. לץ סולידר. פה מכות. הלו, זאת אני. אוי, מי הבן כלב? אתה פה? רציתי שתבוא איתי מכות. במכות. זה לא הגנת יותר מהר. במכות. הרגתי אותו. סולידר. במכות. נו בוא, מה אתה מפחד? בוא, אתה רצית לבוא. אתה רצית, בוא מיצי, בוא מיצי, בוא מיצי. מיצי. אתה המיצי שלי, אתה המיצי שלי. פקה מיצי שלי, אתה המיצי שלי. טוב, תודה שראיתם את הסרטון המטומטם הזה. פינה, טם. תודה שצפיתם, נתראה בפרק הבא. ביי.